אני לירון, אני לומדת פה ריפוי בעיסוק במכללה, ומכאן בעיקר נובעת השאלה הבאה שלי. אתה מדבר המון על צדק חברתי, ויש פשוט אוכלוסייה בארץ הזאת, וכמובן שזה גם לא עולה פה, שנאבקת מתקשה מאוד כלכלית וחברתית, שזה האוכלוסייה של בעלי מוגבלויות. רציתי לדעת באמת איפה הם נכנסים בכל הסיפור הזה. תראי, לשאלתך, יש עתיד היא המפלגה היחידה שבאה לכנסת כבר עם הצעת חוק כתובה על זכויות ילדים עם מוגבלויות. מה? אז אני פספסתי את זה, אנחנו עבדנו על זה עם עלות, אני איש חבר עלות, כי אני הרי אבא לילדה אוטיסטית, עבדנו את זה, אם הם הקישו אז הם הסתירו את זה מאיתנו, זה חבל, עלות דווקא, וגם אני אשמח לשתף איתם פעולה. אני אשמח לשתף פעולה עם כל מי שעוסק בנושא, כי זה חשוב מהם כמותו, בחוף אנחנו באים עם הצעת חוק כתובה. הבעיה היום, שבעצם אין הגדרה בחוק של הזכויות של ילדים ומוגבלויות, אין חוק רווחה אוניברסלי במדינת ישראל. יש תקנות, כל הטיפול בילדים אוטיסטים, למשל, הוא טיפול דרך תקנות. התקנות האלה מאפשרות לכל רשות מקומית לפעול על פי היכולות הכלכליות שלה ועל פי תשומת הלב שלה. הבת שלי לומדת בראשון במקום בתל אביב, כי מאיר ניצן, כשהוא היה ראש עיריית ראשון, הייתה לו פינה חמה לילדים אוטיסטים, והוא יצר מערך יפה של בתי ספר בראשון, ושם בתי הספר הכי טובים, אבל זה לגמרי יוזמה מקומית, זה לא שהמדינה יודעת מה אחריותה בתחום. אז אנחנו חושבים שצריך להעביר את האחריות, זאת אומרת, התקציב צריך להיות של הילד. זה מה שמשמעות של חוק רווחה אוניברסלי. התקציב צריך להיות של הילד. התקציב היום של ילד עם מוגבלויות הוא, אני לא אומר מספרים מדויקים, זה 500 ומשהו, זאת אומרת, נגיד, הוא בערך רבע ממה שהוא היה בשנת 2000. לפני 12 שנה היה פי 4 ממה שהוא היום, כי גם בגלל ההבחונים, גם כנראה בגלל בעיות של סביבה, יש יותר ויותר ילדים עם מוגבלויות מכל מיני סוגים, והמדינה מעולם לא הגדירה את האחריות שלה, אנחנו נגדיר את האחריות שלה ונכריח אותה לעמוד בתפקידה, זה חלק ממה שיש עתיד לגמרי מסורה לו ומחויבת לו. כן, יש לנו, אני ממליץ לכם, יש לנו אדם שממונה על זה, קרין אלהרר היא בעשירייה הראשונה, היא בעצמה בכיסא גלגלים, כך שהיא ודאי אדם שיודע לזה, הייתה אחראית על כל הקליניקות המשפטיות של בר אילן, עסקה כל החיים שלה בזכויות של אנשים בעלי מוגבלויות. מספר 2, שי פירון ברשימה שלנו, הוא האיש שהקים אולי את הפרויקט שילוב הכי גדול במרכז הארץ. הדוקטורט שלו, שהוא גומר עכשיו לכתוב, זה על חוק ילדים בעלי מוגבלויות. מכל בחינה שהיא, כל הנושאים האלה, אנחנו מאוד מאוד עסוקים בהם כולנו.